בנק ישראל מעלה ריבית ככל הנראה היום, וזה לא קרה הרבה זמן. איתנו אלדד תמיר, בית ההשקעות תמיר פישמן. שלום לך אלדד. שלום רב. בוא נתחיל בעניין הריבית כמובן. לפי כל הערכות היא עולה. מה הערכה שלך אגב? בכמה תעלה? אני מניח שהיא תעלה ב-0.15 לכיוון ה-0.25. בנק ישראל אין לו סיבה לרוץ קדימה יותר מהר מהנגידים האמריקאים, גם לא התגלה כאמיץ במיוחד בהחלטות, אז אני בהחלט מאמר על החלק הנמוך. כן, מתחילים בקטן, אבל נכנסים לעידן אחר שלא היינו בו כבר הרבה זמן, של העלאות ריבית, איזה משכנתה תתייקר, הלוואות לרכב, לכל דבר אחר, יתייקרו, כרטיסי אשראי באוברדרפט יתייקרו. מה המשמעות של כל זה? המשמעות היא שינוי טוטלי, אני חושב, באורך החיים שלנו. אנחנו התמכרנו לריבית נמוכה, צריך לזכור שמ-2008, שזה המון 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 זמן, אנחנו פחות או יותר סביב ריבית אפס בעולם כולו, משבר אחרי משבר, קורונה, משבר המלחמה עם סין, כל מיני דברים שהיו בדרך, והעולם נקלע למצב של עליית מחירים ואינפלציה, והנגידים בעולם כולו, כאשר המנהיג האולטימטיבי במקרה הזה הוא נגיד אמריקאי, מדברים ומחליטים על קצב עליות ריבית משמעותי בשנה, שנתיים, שלוש הקרובות, ולכן החיים שלנו השתנו, אין יותר כסף זול, משכנתאות יתחילו להכביד עלינו חודש בחודשו, הלוואות לרכב, שוק הדיור השתנה, וגם תיק השקעות שלנו השתנה, כי בסופו של דבר רובו סולידי, וכשהריבית עולה אז נכסים סולידיים יורדים. אז כן, יש הרבה מה לעשות, ולא צריך לחשוב שמה שהיה הוא שיהיה, וההשפעה היא משמעותית. כן, והאוברדרפט שלנו יתייקר, ואם יש לנו קצת במקרה איזה עודף קטן בבנק, אנחנו נקבל עליו ריבית, או עדיין לא? לא הייתי בונה על זה, נקבל משהו, אבל כמו תמיד מי שמרוויח מעליות ריבית, מהורדות ריבית, משינויי ריבית, זה הבנקים. אנחנו בקצה שרשרת המזון של המערכת הפיננסית, ולכן לא הייתי בונה על זה. ההפך, אני אומר לאנשים שרואים אותנו עכשיו שצריכים שינוי בתיק הסולידי, כי כל איגרת חוב תרד. אז יש דברים שאפשר לעשות וצריך לעשות, ושכל אחד ייקח אחריות גם על הפנסיה וגם על הגמל וגם על תיק השקעות שלו, ובעיקר אולי הייתי שולח את כל האנשים שלקחו הלוואות ענקיות בריבית משתנה לעשות חשיבה מחדש, לשנות אותה אם אפשר, קצת מאוחר אבל עדיין אפשר, להקטין אותה. כל אלה שרוצים לקחת משכנתה הייתי אומר להם, חבר'ה תירגעו, ריביות הולכות לעלות והרבה, וזה הולך להקשות מתוך המשכורת שלכם על התשלום השוטף. כן, ומי יודע מה יהיה עם שוק הנדלן. ובכל זאת איזה חדשות טובות, יש ככה ברקע, גירעון מצטמצם, יש קצת יותר לבזבז למדינה, טוב או לא טוב? א', זה טוב, אבל אני לא אוהב מצב שבו המדינה הפכה להיות מרכז רווח, כן? כאילו, כרגע אנחנו בעודף תקציבי, ואנחנו משלמים מיסים כדי שאת המיסים שלנו ישקיעו בחזרה, בחברה, בחינוך, בכלכלה. לא הייתי עושה מהסיפור הזה איזה גאווה לאומית. טוב שאנחנו לא מגדילים את הגירעון, עודף תקציבי זה כבר בעיה תכנונית, ולכן צריך לקרוא לממשלה לא להשוויץ בעודף התקציבי שלה, כי בסוף לא מחלקת דיבידנדים לאזרחים, אלא להשקיע את הכסף איפה שצריך, בשביל לקדם את המדינה קדימה. מה זה אומר? שאנחנו משלמים יותר מדי מיסים, לא? נכון, אז למשל, אפשר להוריד מיסים, אני בעד. לא שאני חושב שמישהו שמה. בעד, שיהיה לך המון בהצלחה. כי הלאה, יש לנו רעיון. יש, כן. בוא נראה מתי זה יקרה. אלדד תמיר, תודה רבה לך. תודה רבה.